מדינת ישראל צריכה אתכם. שוב, הילדים שלכם, הנכדים שלכם, צריכים שתתגייסו גם הפעם כדי לשנות את הכיוון שבו המדינה הולכת. תשנו את סדר העדיפויות של המדינה. חלק משינוי סדר העדיפויות הזה הוא הדרך שבה המדינה מתייחסת ומטפלת באנשים מבוגרים. אנחנו צריכים גם שם שינוי כיוון. לעדכן את הקצבאות, להילחם בבדידות, לחזק את הקשרים עם הקהילה ואת הקשרים עם הצעירים, ליצור הזדמנויות לתעסוקת מבוגרים, להיאבק בעושק קשישים ולשפר דרמטית את הטיפול הבריאותי שהם מקבלים. כל זה נמצא בתוכנית שאנחנו מפרסמים היום. כל הפרטים יהיו לפניכם, אנחנו לא ננוח ולא נשקוט עד שהתוכנית הזאת תיושם, ואנשים מעל גיל 60 יקבלו את מה שמגיע להם מהמדינה שהם בנו. מדובר ב1,200,000 אנשים שצברו ניסיון וידע עצום ובגיל צעיר מדי מושלכים הצידה. כך מאנשים יצרניים ומובילים, אנחנו הופכים אותם במו ידינו לנתמכים. את המעגל הזה אנחנו חייבים לעצור ולראות בדור המבוגר בישראל נכס ולא נטל. פעמים היתרה, именно у русскоязычных пенсионеров финансовая проблема особенно остра. Немногие заработали себе на пенсию и иногда вынуждены выбирать между едой и лекарствами. В последнее время появляется все больше различных проектов о поддержке пожилых людей. Однако многие не могут воспользоваться этой помощью, поскольку даже и не знают об их существовании. Необходимо сделать информацию, касающуюся прав пожилых людей, более доступной, в том числе на разных языках.